בשבועות האחרונים שוק מחנה יהודה בירושלים הופך להיות מקום בילוי בכל יום שני בערב. כמה להקות מנגנות כמה סוגים של מוזיקה עממית בכמה מוקדים מרכזיים בשוק. השוק הופך להיות יריד, עם ריקודי עם, סדנת צילום, משחקים, מופעי רחוב ועוד. היוזמה החדשה של עיריית ירושלים זוכה להצלחה רבה בקרב התושבים. משפחות מכל העיר מגיעות לשוק כדי ליהנות מאווירת היריד. גם בעלי העסקים בשוק נהנים מהיוזמה ומברכים עליה. אדן, מה העניינים? אתה מוכר בשוק? אני מוכר בשוק. כמה שנים? עכשיו בזמן האחרון התחילה היוזמה הזאת של המוזיקה בימי שני בערב בשוק. מגניב לאללה, טוב לכולנו, טוב לעסקים, טוב לחבר בירושלים. זה מכניס פאן, מכניס כיף פה לירושלים. גם אנחנו נהנים וגם הלקוחות. אז אתה ממליץ? בכיף מאוד. אולי מאוד, הרעיון הוא רעיון חדש בארץ. הניסיון דווקא בירושלים, התגובות של הלקוחות הן תגובות מצוינות. גם תגובות של אנשים שבאים לא רק מירושלים, תל אביב, תל אביב. אז שווה למון לעשות, במיוחד בימים האלה שהחבר'ה פה בערי עשו לנו דברים מצוינים. תבואו ותיהנו, אצלנו במיוחד. אנשים לא רוצים לעזור, אתה העד. אתם מרוצות על ראש העיר שלנו, ניר ברקת, שעושה פרויקטים כאלה בעיר? יש מינוסים, יש פלוסים. מה המינוסים?